שיר ארץ כתבה ריקי זקן. אני כל כך עייף, בא לי לישון לי בכיף, להיכנס למיטה חמה ומפנקת, ולבנה אליי לוחשת, לילה טוב, לילה טוב. יורד כוכב ומנשק, ומתרחק לו, מתרחק. בא לי ליישר כפות רגליים, להמרי אל השמיים. בא לי להתקרבב עד לאוזניים. עם חבריי הטובים, הבובות הדובים, הם אליי לוחשים. לילה טוב, לילה טוב.